השבוע בסדר חברתי. פרס לספיר, גיבורת היום של הימין. אם יש אירוע הוקרה לספיר סבח זה לא מתאים, אבל אם יש הפגנה לטובת הדמרת זה בסדר. אם בהדסה נפלה שלהבת, מה יאמרו בתי החולים בצפון? אין בית חולים בארץ שגומר את החודש, אפשר לומר. האוצר ממנף את החסר התקציבי הזה. אין חיג'לה התעוררה לשבוע. אנחנו לא מכנים לוותר על בקעת הירדן, שזה סל הירקות שלנו. וואלג'ה בירושלים, התושבים לא. הבית שלי בירושלים, בישראל, ואני תושב הגדה. מתכוונים להקים אוהל מחאה? היועץ המשפטי לממשלה, איתכם. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. השבוע נערך בקריית טבעון ערב הוקרה לתלמידה ספיר סבח שהתלוננה על המורה אדם ורטה ובכך הציתה שערוריה שהסעירה את המדינה. במהלך האירוע הוענקה לה תעודת הוקרה על ידי מנהיגי המתנחלים והימין הקיצוני בישראל, דוקטור מיכאל בן ארי, עורך הדין איתמר בן גביר וברוך מרזל. מחוץ לאולם התקיימה הפגנה קולנית של פעילי שמאל שמהר מאוד הובילה לאימות ישיר בין הפעילים משני המחנות. איפה היית כשבן דוד שלי פה נהרג ביגור? איפה אני הייתי? היה מניאק? איפה היית? אני מניאק. יצאת לעזר לו, חרא! אתה שירתת בצה"ל! אנחנו לא מוכנים שיתנו לגיטימציה לתלמידה שקראה למורה של הבוגד וקראה להוציא אותו להורג והמשיכה להסתובב בבית ספר. עכשיו כאן באולם נותנים לה תואר של כבוד ועוד מזמינים אותה לכנסת לתואר של כבוד. פשוט מבייס שעם ישראל מתנהג ככה. נראה כי מדובר היה בהכתרתה של גיבורת היום של הימין. על גבה של התלמידה סלב, סבח, עשו העסקנים הפוליטיים סיבוב נוסף. אם יש אירוע הוקרה לספיר סבח זה לא מתאים, אבל אם יש הפגנה לטובת הדמרת זה בסדר. אז אני לא מתרגשת מכל בן אדם שפה עומד כמו איזה מסכן בחוץ כדי להפגין נגד. כל הכבוד לך, וכל עם ישראל עומד מאחורייך. צריך לחנך דברים ברורים, לא להטיל ספקות. עם ישראל צודק, זה המסר היחיד שצריך להעביר לילדים שלנו. לא להטיל ספקות, עם ישראל צודק כבר 2,000 שנה. ועדיין בצפון, גם בבית החולים בנהריה, שלו עצמו גירעון בגובה 90 מיליון שקלים, שבתו הרופאים לאות הזדהות עם רופא הדסה ששכרה מולן. מחקרים מצביעים על תוחלת חיים קצרה יותר לתושבי הפריפריה בגלל מחסור בתקציב, במומחים ובציוד. הבעיה נובעת מזה שמשרד האוצר מתקצב בחסר את מערכת הבריאות הציבורית. כל שנה אנחנו גומרים בגירעון. הגירעון פה הוא קטן יותר כי אנחנו קטנים יותר, אבל אין בית חולים בארץ שגומר את החודש, אפשר לומר. האוצר ממנף את החסר התקציבי הזה, את המחדל שלו בעברת התקציבים לבתי החולים הציבוריים, כדי להקטין את השרב, כדי לצמצם שם עלויות, כי הוא רוצה לחסוך בכסף. נטל נוסף רובץ על בתי החולים בצפון, שקולטים פצועים מהקרבות בסוריה. רק בנהריה נקלטו מעל 200 פצועים בשנה האחרונה. רוב רופאי סוריה והצוותים האחרים או שנהרגו או שעזבו את המדינה. זה הותיר את האוכלוסייה שם בעצם בלי מי שיטפל בה, וצהל מביא את הפצועים אלינו ולבתי החולים האחרים בצפון. אנחנו לא ראינו פצועים כל כך קשים מאז המלחמה ב-2006, אין ספק שיש שם מלחמה קשה מאוד, ואנחנו שמחים להיות מסוגלים לתת את הסיוע שלנו במעט לאותה אוכלוסייה מסכנה. כאמור, מה שקרה בהדסה זה רק הסימפטום. האם אפשר להבריא את מערכת הבריאות שלנו? בימים אלו עומדת בפני ועדת גרמן האפשרות לעצור את תהליך ההידרדרות המתמשך שבו נמצאת מערכת הבריאות. רגע לפני שנופלות החלטות גורליות, האגודה לזכויות האזרח, רופאים לזכויות האדם והפורום לצדק חברתי מזמינים את הציבור ביום חמישי בערב לשמוע ולהציע הצעות לגבי המאבק החשוב הזה ואף לקחת בו חלק. פרטים בדף הפייסבוק מצילים את מערכת הבריאות הציבורית. עין חיג'לה הוא כפר נטוש סמוך ליריחו שתושביו גורשו במלחמת 67. השבוע חזרו אליו מאות פעילים מרחבי הגדה בניסיון להחיותו. הביקור שלנו בכפר היווה הזדמנות לשמוע קולות של הפעילים הפלסטינים, חברי הוועדות העממיות. This village come back to life after 45 years of being ignored, of being empty, and to
to show these to rehabilitate these houses again and to bring families to live in this area. ואנחנו לא מכנים לוותר על בקעת הירדן, שזה סל הירקות שלנו. Because if you look to the map, Jericho is surrounded by the settlements from all sides, and it is separated from the other cities of West Bank. But now with Ain Hijla to the south, connected with Jerusalem, Bethlehem, and so on, this is the continuity on the ground. I wish one day that I can travel from Bethlehem to Jordan Valley without facing checkpoints. This is to tell you how much we are bothering them, but how? By non-violent resistance. And we will never use any type of violence here. And this is the way that we can mute their physical power. انا لا ارضى اعيش بوطن ابدا ما له حدود ما له حدود وحايره وشوف عيونك حايره הפעילים פונו באלימות מעין חיג'לה על ידי הצבא בתום שבוע של שהייה במקום. סוג זה של מאבק אזרחי לא אלים שהסתיים בעשרות פצועים פלסטינים הפנה השבוע שוב את הזרקור של הקהילה הבינלאומית לבקעת הירדן. אף מילה בנושא בתקשורת הישראלית. על אדמות הכפר וולג'ה שמדרום לירושלים הולכת ונבנית חומת ההפרדה תוך הפקעה של אדמות התושבים. על המעט שנותר לא מוכנים החקלאים לוותר גם לא לטובת הגן הלאומי שמתכננות הרשויות להקים במקום. הצטרפנו לקבוצת פעילים שיצאו בשבת האחרונה לסייע לתושבים. איזה מין עבודה באת לעשות פה היום? עבודת אדמה. אבן הזאת? מעולה. בטח. אתה הולך לשפוך את זה? זה רוצה שכבד. כל הכבוד, תלך לשפוך את זה. אז מה, היית אצל אבו נדל? כן. אני פה כי... בין השאר, כי חשוב לי שהילדים שלי יכירו את המציאות השנייה שישראל מנסה להסתיר. ויכירו את השכנים שלהם וגם יעזרו אם אפשר בעבודת אדמה. יאללה, תקין. היה היה פעם כפר, ולכפר היו אדמות ועצי זית עתיקים. סבא של סבא, סבא, סבא שלי זרע אותה. הידיים שלי בשתי ידיות, אני לא יכול לתפוס אותה. אני לא יכול. השלטונות התחלפו ותמיד היה צריך לשלם מיסים למישהו. אבל האנשים נשארו במקומם, ונולדו והולידו וגידלו ומתו, עד שיום אחד הגיע שלטון חדש, שלא הסתפק במיסים. אני בלית, 48, איבדנו את הכפר שלנו, נשאר לנו קצת אדמות, הצד ישראלי כל פעם שולט על חלק מהאדמות, הסיפור של הגדר, הסיפור של ההפקעות, הגן לאומי, אז לא נותנים לנו לחיות בשקט. אנחנו עכשיו בעזור בית לחם. זה הכפר שלנו, זה קצת בעיה. לפעמים אומרים זה ירושלמי וצריכים לשלם ארנונה וזה, לפעמים אומרים זה לא. הבית שלי בירושלים, בישראל, ואני תושב הגדה. ואני לא חוקי בעיניים של המדינה. בשנת 67 הפקיע ישראל חלק גדול משטח הכפר וסיפחה אותו לירושלים. אך התושבים לא קיבלו אזרחות ורבים איבדו את אדמתם. בשנת 2011, בעתירה שהגישו התושבים נגד תוואי גדר ההפקרדה בוולג'ה, קבע בגץ כי הפגיעה בעותרים עומדת ביחס מידתי לתועלת הביטחונית. היו מתי עצים וזיתים ועצים והכל עקרו. הבית קברות של המשפחה שלי בא בצד השני, עשו איזה מנהרה, אני צריך לעבור לבקר, אני צריך לעבור במנהרה. בג"ץ הכריח את הצבא לעשות מנהרה מתחת לגדר, תעבור פה. הצבא תכנן לבנות מנהרה בכזה רוחב שבן אדם אחד יוכל לעבור. עוד פעם פנו לבג"ץ ואמרו, אוקיי, צריך שיעבור טרקטורון קטן. למרות הדחיפות הביטחונית שהצדיקה את הפגיעה המידתית בתושבים, החומה נבנית בעצלתיים וחורים ברבים. אך ההרס לסביבה ולאדם גדל מעט בכל יום. ואם זה לא מספיק, בשנה שעברה הוכרז גן לאומי על אדמות התושבים. בשטח המיועד,
אין אפשרות לבנות או לאבד את האדמה. לעומת זאת, מרכז מבקרים, חנויות וכביש נמצאים כבר בתהליכי תכנון ובנייה. בעצם מה שעושים זה מנתקים את המנזר בג'אלה, מחברים אותו לירושלים. אדמות של בג'אלה לכן נשארים בצד הישראלי של הגדר. עכשיו את כל העבודות האלה עושים לפני שהוכרע בבגץ, אבל הצבא קובע עובדות. ותוך כדי זה סולל גם את הכביש בתוך גן לאומי. רשות הטבע והגנים אישרה לסלול את הכביש הזה, והוא בעצם חותך טרסות, הקר איזה 50 עצים. על הכביש הזה לקחו לנו איזה 25 דונום, והלך בכביש. והיה איזה 100-120 זיתים, שטרים של זיתים. וגם דרסו אותה, והיה לנו בית לאח שלי, גם הרסו אותה. ואנחנו באנו לעבוד על האדמה כאן. ומתקווים שיהיה שלום. במאי, קצת יותר מחצי שנה, פשוט הצבא בא, שם פה מחסום. הצבא אומר, זה נועד לסכל פיגועים. כנראה שהצבא התחיל להגן על בג'אלה מפיגועים מוואלג'ה, או על וואלג'ה מפיגועים בג'אלה. יש כעס שאתה לוקח לי את האדמות שלי, אתה שולט בי, אתה מדכא אותי, אתה דורך עליי. אז אני כעס. תקווה תמיד יש. לא יודע איך היהודים יחיו לבד. רוצים להיות בגיטו, גיטו לבד. זה לא יקרה. והנה משהו שהולך להשתנות לטובה. זוכרים את קיץ 2011? אז כל אחד יכול היה להקים אוהל מחאה היכן שרצה? כזכור, תוך זמן קצר החלו הרשויות לאכוף תקנות עירוניות המורות להסיר את האוהלים ולאסור על הקמת נוספים. במאי 2012 ניסו מספר פעילים להקים אוהל מחאה בודד לפרק זמן מוגבל בכיכר רבין, ולשם כך נדרשו לקבל רישיון מעיריית תל אביב. תמיר חג'אג', אחד הפעילים, התבקש למסור מידע מפורט על מטרת האוהל. נדרש להוציא רישיון עסק, אישור משטרה, אישור מכבי האש, אישור מהנדס בטיחות, אישור בודק חשמל, אישור מדע, והתחייבות על הצבת שומר במתחם. לבסוף, נדרש להוכיח שהאוהל עומד בדרושות של מכון התקנים הישראלי. השבוע הוגשה עמדת היועץ המשפטי לממשלה בעניין עתירה שהגישו הפעילים והאגודה לזכויות האזרח נגד מדיניות עיריית תל אביב בנושא. על פי עמדת היועץ המשפטי לממשלה, במקרה כזה, כל שהיה לפעילים לעשות הוא להודיע לעירייה על הכוונה להציב את האוהל, וזהו. אם עמדת היועץ תתקבל על ידי בית המשפט העליון, הדבר יחייב שינוי משמעותי של הנוהל הקיים בעיריית תל אביב ובעיריות נוספות. ומי יודע, בכך אולי תיסלל הדרך למחאת האוהלים הבאה. ולפני סיום, למי שרוצים להעמיק את הידע בסוגיית מבקשי המקלט, לסייע ולתמוך במחאתם, ביום שישי הקרוב יתקיים מפגש הסברה שיכלול הרצאה על מדיניות ישראל כלפי הפליטים, עם דגש על השינויים האחרונים בחוק. בנוסף, אחד מבקשי המקלט המובילים במחאה יספר על ההתעוררות של מבקשי המקלט ועל הדרכים בהן ישראלים יכולים לסייע. יום שישי הקרוב בשלוש בצהריים בבר קיימה בתל אביב. פרטים בדף הפייסבוק Meeting for Freedom. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.